שלום עליכם. אתמול 11 יום היינו עם הנצח שבגבורה, והיום אנחנו עם הוד שבגבורה. וכבר למדנו בשבוע הקודם שתכונת ההוד, מידת ההוד, היא היכולת להודות, לדעת שמה שיש בי, שמה שאני מפעיל, שהמידות שלי, קיבלתי אותם מאיזה מקום, ויש לי חסד להשתמש בהם, להעביר אותם מעלה, לעשות מהם דברים טובים, אבל הם לא שלי. מה שמכניס את זה לאדם ענווה גדולה, והכרה בכך שמה שיש לו ניתן לו כשליחות, לא כדי לנפח אותו, למלא את האגו שלו, וזה גם מה שנותן לאדם הוד, אז הודיה והוד. הגבורה היא כוח המשפט, היכולת לבקר, היכולת לנהל את העולם מתוך מידת הדין. וכמה חשוב וכמה יקר שכשאדם שופט, למשל, או כשאדם מבקר, מחנך ומחנך בביקורת, שהוא יעשה את זה עם תכונת ההודיה. כלומר, שהוא יזכור כל הזמן שזה לא שלו, שהוא בשליחות, שזה לא כוח, אלא זאת, זה צינור שדרכו אפשר לעשות טוב בעולם. וגם אם ניתן לך הכוח לשפוט, או הכוח לבקר, גם אם ניתן לי הכוח הזה, אני צריך הודיה עמוקה על זה שיש לי אותו, על זה שקיבלתי אותו, והנבה עמוקה לפעול אותו ולהביא אותו לידי ביטוי, לא מתוך אגו, לא מתוך ניחוס לעצמי, לא מתוך השתלטנות, אלא מתוך ענווה, מתוך דיוק. והיכולת להודות על כל דבר, ולהודות גם על מידת הגבורה, גם על העוצמה שלי, גם על הכוח שלי, גם על העמדה שקיבלתי, המשרה שקיבלתי, שגם היא הרבה פעמים קשורה במידת הגבורה, היא גם היכולת להביא אותה באופן נקי ומדויק לעולם, בלי שהיא תשתלט עליו, ובלי שהיא תשתלט עליי. הוד שבגבורה, כל טוב.